שהיום מגן על שערה של אלדר במכבי ראשון שהוא היה מושל, והוא הביא להם את האליפות. נכון, בפלי אוף. נכון, לגמרי מסכים איתך. אז אבל 38% ממוצע עונתי זה יופי של מספר. אלה מספרים טובים. האמת, ירין רודרי במשחק האחרון עשה 51%. יופי של שוער, אני בקבוצה הקודמת שלו נהנתי למה. יצא לנו הדרך עם נס ציונה נגד מכבי תל אביב, מחזור 21 בליגת העל שלנו. אנחנו לקראת פלייאופים, לקראת הדבר האמיתי, חיכינו וזה באמת עומד להגיע. נכון, יש תלונות קצת מדי פעם שהליגה תעצר פה באמצע בגלל משחק נבחרת וההכנות מול רומניה. משחק נבחרת שאם אנחנו לא נעבור אותו, אנחנו בצרות. אנחנו נכנסים לפגרה של 3 שנים מהופעות אירופיות. אבל תעשו פרויקטים. ברק פריד 1-0, יופי של גול. יהיה לנו איזשהו בכל זאת כמה משחקים, כי יש מוקדמות אליפות עולם. אחרי שנתיים של ברייק יהיה. שנתיים, אבל באירופה לא נהיה, אתה יודע. זה נכון. אפשר שיש מוקדמות אליפות עולם, כל העולם ברעדה. ואז גם לאליפות אירופה נצטרך מהשלב המוקדם יותר ללכת. המוקדם של המוקדם. בדיוק. אבל אנחנו מחזיקים אצבעות לנבחרת ישראל. בטח, כולנו ציונים. אני בטוח שכן. דן נתן, לא לוקח זריקה, הנה באה מסירה. יופי של הצירה, יש גם פנדל, אבל מכת שבע. יוסי יפו קיבל את הכדור, האיש שיצטרך לעשות לו הרבה עבודה, שם בעמדה המרכזית באמצע, במקומו של עומר דבדה. עבודה יפה של דן. נובק בוסקוביץ' מול ירין רוטברג. אין כמו להיכנס עם שבע למשחק. אבל אין גם לכמו להחתיא. איזה ניחוס הבאת לו פה. כן. נובק בוסקוביץ' מחתיא, זורק חוצה, לא במסגרת בכלל. ניתן קרדיט לירין רוטברג. והנה נס ציונה עכשיו. עם צייטלר. אגב, שלומי צייטלר, שימו לב, למספר 20. מכבי תל אביב רצו אותו בתחילת העונה, אפילו הגישו הצעה לנס ציונה. אבל מכבי מבחינתם, הם מוכנים שיהיה להם סגל של 40 שחקנים, רוצים הכל. שזה לגיטימי, כן? לגמרי לגיטימי. אבל בוא נשאיר משהו לאחרים. אתה יודע, משאירים, הם לא הצליחו לקחת את כולם. אתה זוכר, דיברנו על סיצ'נקו גם שהם רצו אותו, ובסוף נשאר ברמת השרון. כל אחד בוחר את הדרכים שלו. מכבי, אבל הם גם רוצים שחקנים, אתה יודע, שעדיף שלא יהיו אצל המתחרה. וואו, זה קצת מסוכן שם. תוציאו שם את העמודים האלה. זה עמודים מסוכנים. כן, לא משחקים פה, זה לא איתנות אמנותית. מה זה השטויות האלה? זה קצת מסוכן. קצת מסוכן? קצת הרבה מסוכן, אוקיי. ורק תכף נספר לך מקרה שהיה בכדורף. בשבוע שעבר, כרטיס צהוב קודם, נובק בוסקוביץ'. בשבוע שעבר, נסטה צ'יבוטרוב, שחקנית של הפועל כפר סבא, נתקעה בכדור שהיא רצה לקחת, הוא נתקע באיזשהו כלי ברזל, וחטפה מכה מאוד מאוד חזקה, שכמובן את המשחק לא יכלה להמשיך. ומי יודע אם לא אפילו... אני לא מבין איך המשקיף, איך המשקיף לא קם. תאמין ואומר, רבותיי, תזרקו שם את העמודים, זה כדוריד. אנשים פה עפים על הרצפה, בכל מהלך. מה זה השטויות האלה? השאלה עם שלטי הפרסומת יותר בטיחותיים. הנה זריקה, בום לרשת, בוישיץ', פרימה. 2-0. מקבלת קוצרת נס ציונה משני השוטרים שלה. יופי של גול. ההגנה של מכבי עומדת, מה שנקרא כרגע, בעמדת משקיף בדעה מייעצת. עונרת מכבי תל אביב עם עוד התקפה, מקודם הגיעה למכת שבע והחתיה. בוסקוביץ', דן נתן, שוב נזכיר, אין דבדה, אין חן פומרנס, ויש כדור למשקוף, וכדור של אמיר לנגליב, רץ קדימה, לנגליב, אפו מצליח, עושה עבירה. עבירה מצוינת. עבירה נפלאה. עבירה מצוינת, בלי לגרום נזק. כך עוצר מתפרצת. סגר כאן מתפרצת. והנה שוב נס ציונה, המסירה של אנגליב הזאת בעין עקומה לא מספיק טובה, וטורל מנסה להגיע, לא מגיע, עצירה יפה של בוישיץ'. אנחנו עדיין ב-2-0, דן נתן. עכשיו נס ציונה מחליפה קרוב, אתה יודע שרואש ייכנס ל-3. כן, בחור גדול. ולי קומלוסוביץ', גם כן על המגרש. נובק, שוב לעמוד, הנה נס ציונה. בוישיץ' נובק בקישוט. עד עכשיו הוא מחושב, אתה רואה, דיברנו עליו כמה הוא גדול, כמה הוא זה. השבע, השבע הזאת, השבע הזאת נתנה לו, תדע, דן נתן שפיץ לרשתית. נקבל כרטיס צהוב. יפה,
הנה כדור שוב של נס ציונה ב-2-0, 5 דקות ראשונות של משחק. לנגלי, ברק פריד, מילוסוביץ' מחכה באמצע, יוסיה פה נצמד אליו, יהיה לו עבודה מאוד קשה איתו. עם עמית כהן, לנגלי תנועה פעם אחת, ברק פריד, הכדור הזה בחוץ, אבל יישאר של נס ציונה. תנועה יפה של אמיר, שמוצא, אתה יודע, מגיל 8 את ברק. כן, החבר'ה האלה בהחלט, הרבה שנים עובדים ביחד. וברק גם עלה טוב. עכשיו, תשמע, צריך להפעיל הרבה את ברק, כי יש לו הרבה כוח. אני לא משוכנע שהשתיים והאחד שם יכולים לעצור אותו בכוח, ברגליים אולי כן, אבל לא בכוח. ביחד עם עמית כהן בפינה הם יכולים לעשות נזק. אז לעבוד הרבה על השטח הזה, על הדונם הזה. לא מעט קהל יש כאן, שהגיע לראות את נס ציונה. חבר'ה אוהבים כדוריה, מבינים כדוריה, והכדור של בוישיץ'. הכדור הזה יישאר שנס ציונה הייתה נגיעה בדרך של אחד משחקני ההגנה, עושה רושם, יש להם יד למעלה לפסיבי. ברק פריד יורק, איזה שער ענק! ברק פריד מפוצץ! בוא נשמע. שים לב, בום! אל הפינה! כמה שהוא מכיר את המגרש, יודע בדיוק את הפינות שלו. איזה יופי. מה, אם אתה מוריד לו עוד 10 קילו, הוא כבר עולה מטר באוויר. זה משוכן מדי. זה כמו הליום. 3-0, נס ציונה, הפתיחה לגמרי שלה, דן נתן. ולדי קופמן, שום דן נתן לא לוקח את הזריקה, משאיר את זה לברנס פרידום. איבוד כדור, והנה הריצה קדימה, לנגליב. אני אוהב את זה, 3-0, בוא נראה עכשיו. בוי שיץ', לנגליב יכול, לא זאת נעצר יפה. לא, כל בסדר, זאת הייתה עבירה רגילה. ונראה קצת... אם יש כאן מהלך שנגמר בשער, וזה 4 שערים... נלה צריך להוציא את הפתק? לא, ואז אתה תתחיל להגיד לי, אבל מכבי באו נורא מחוילים וכאלה וזה, והם מחוילים לצחון. אבל בוא נראה, הוא מחזיק כבר... לא, הוא לא מחזיק את הפתק. עוד לא מחזיק את הפתק, נלה. עמדתי שם מאמן של מכבי תל אביב. אנחנו מדברים על פתק הפסק זמן, למי שלא יודע. לנגליב. כהן, שוב לנגליב, הטעיה, זריקה פנימה! אמיר לנגליב! איי, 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 איי. על הנינה, יפה. 4-0. 4-4. כמו שאומר ידידנו מוטי חביב. כן. יפה. אוהד כדוריד גדול מאוד, מוטי חביב. כן, כן. אוהד בכלל ספורט. אבל בוא נראה פה באמת עוד הצעירה של נס ציונה שלנו במשחק הזה. מה אתה אומר? בוא נראה. תראה, עד עכשיו הם זקחו זריקות יחסית בסדר, פשוט זה הלך אל הקורות. הנה בוסקוביץ', אין לו זריקה. סטרידום, בוסקוביץ', לא לוקח. עכשיו היו שוב זה אל המשקוף. זה כבר כישוף, אוקיי? זה כבר כישוף. בואי שיסטס קדימה, בוא נראה עכשיו את נס ציונה. מהפינה, בום! 5-0! הרסתי אותו עם הפנדל, תשמע, אני אומר לך, לוקח, אני, מה שנקרא, נוטל עליי את האשמה. וואו, איזו פתיחה. איזה עבודה, נייס. 5-0, אולי לנו פה משחק. קופמן, היו כאן... מה שקרה? 5 קורות, 4 קורות. 4 קורות והחטאת פנדל. כן. עכשיו בוא נשמע באמת את אסף לוי אומר לך, אני חושב שתומע עכשיו טקו. תפסידו באחד מקסימום, אתם יכולים? ולדי קופמן, שוב למכבי תל אביב, ארנס טרידום, לא לוקח זריקה, זה לא טוב! לא, זה כבר... זה יישאר, אבל לא, זה עובר לצד השני. זה עיבוד כדור שלישי, זה כבר אומר, אני אולי אקח טיימאוט, אבל... הפתק ביד, הפתק ביד, הנה. כן, די רגוע, הוא אומר, הוא די רגוע. אם יהיה 6 אולי, אם יהיה 6-0, אולי, אולי, אולי. אתה יודע, היסטרי כמוני כבר היה לוקח עכשיו. עכשיו הוא, כן. ברק פריד, לנגליב, בוי שיץ', פריד בחזרה ללנגליב, מחפשים, מסמנים את התרגיל, הנה בא, הכניסה של עמית כהן, העבירה על ברק פריד, עבירה טובה. בוי שיץ', לנגליב. אנחנו כל הזמן גם ניתן לכם עדכונים מה קורה במגרשים האחרים, התוצאות. ראיתם את הטבלה בתחילת השידור, כרגע נזכיר נס ציונה מקום שישי בטבלה, 24 נקודות, נקודה פחות מהפועל ראשון ומרמת השרון. ולנגליב, עבירה, 2 דקות, 2 דקות. עבירה גבוהה. כן. ברנר סטרידום יוצא החוצה. משאירים אותו, את ורנר, במצב בלתי אפשרי, בין הרגליים לא זזות ועושים מהידיים, אבל התנועה לא הייתה, זאת אומרת, הוא לא נע קודם לכיוון, לסגור לכיוון השלוש.
5-0 נס ציונה, פריד רוצה את השישי, לנגלי בעוד מסירה, פוגע ברגל, הנה בעד גבוד הכדור, מכבי תל אביב רצה, טורל מרגיע מחכה, הוא רואה שהוא לא יכול למסור לנובק בצד השני, ושוב מכבי מחפשת פתרונות. מכבי 10 דקות בלי שער. שוב אצל בוסקוביץ', לא לוקח זריקה, ולדי קופמן מחפש, ניכנס בין כולם, לא בציעה של ראש, יש לו גם כרטיס צהוב. או, בבקשה, ראית איזה יופי, ניר הצלם שלנו מעניק תוך כדי את הכדור גם, יפה, כולם פה עובדים במחמה עבודות, כולנו עובדים בשביל הכדור יד. בוסקוביץ', ולדי קופמן, יופי של כדור, הנה בא, לא בא, וואו. תגיד לי, יכול להיות שהמחשפה מאיפה זה, מבלגרד, מסרב, הוא הגיע לפה? מסרביה. סרביה. וואו. איי, איי, איי. חופשי איי. לגמרי. כן, כן. וזה הצירה של, שמעתי את הצירה של יריב, בקצה הנעל. כן? כן. ניתן לו את הקרדיט, אין לי בעיה. אבל זה לא החמצה שאנחנו רואים. בוא נראה עכשיו מה הם עושים עם ה... יתרון מספרי לנגלי, בואי שיט, שוב כדור יפה מאוד, לא, זה לא טוב, צייטלר, החוצה, התחילו האיזונים בזריקות, יש בעיה קצת בכדור, אז ינגבו אותו, יכול להיות שזו הייתה הבעיה, קצת שרף, הכל יפסלו. עיר בכתום, נס ציונה, ממש פה 100 מטר, אולם הכדורסל של העיר. יש להם פה הכל, יש להם כדורגל יפהפה, יש להם הכל פה. כן. אתה מוכן לגור פה? למה לא? מה זה? בטח. כפרי קצת אפס, לא? נפלא. טוב, אתה אפריאני. הבעיה היחידה שלי זה רק הפקק בדרך לעבודה. חוץ מזה, נהדר. אחלה עיר. ולדי קופמן. אתה אפריאני, נו, מה אני אגיד לך? זה במקור, אבל היום בתל אביב, אתה יודע. הנה ולדי קופמן. טוב הגנה. ההגנה של משום מה, מכבי מתעקשת על האמצע. באמצע מחכים המגדלים. הנה, לא נכנס? לא נכנס? כן, הרים את היד, נתן גול. באמצע מחכים המגדלים, ואפשר להזיז את הכדור, אתה יודע. יש כאן 20 מטר, רוחב שחק עליו. רשמנו שעה ראשון למכבי תל אביב, אחרי כמעט 12 דקות של משחק. ולדי קופמן. הם הגיעו. לקח את הזמן אבל. הנה שוב נס ציונה, לנגליב, בוישיץ', קצת נעצר המומנטום שלהם, לנגליב, עמית כהן, ברק פריד, אין זריקה, ולאן זה ילך בסוף? לעבירה. צייטלר רצה קצת יותר מדי לסדר לעצמו את המצב. פריד, בוישיץ', הנה לנגליב, כדור טוב, ו... זה ברשת, עמית כהן. טוב, רצינו 6-0 ו-6-1. גם בסדר לך? כן, תשמע, מכבי עם שער אחד ב-13 דקות. אתה יודע, זה לא מה שאנחנו רואים, רגילים לראות בבית ספרנו. ממש לא. נאל עמתית שעדיין לא לוקח פסק זמן. בוסקוביץ', ורנר סטרידום חזר מההרחקה שלו. הנה דנתן, שוב נובה, קופמן, דרך ורנר סטרידום, טורל גם כן נוגע, חוץ מיוסי אפו, כולם נגעו בכדור, הנה בא ורנר, בוסקוביץ', יופי של זריקה לקורה, ויש תיקון. אבל הייתה עוד קורה לבוסקוביץ'. חמש קורות. סטרידום עם השאר. יפה. 6-2. יש שם פגיעה של עידו טורל. קצת נפגע בחור, אבל הוא בסדר. זהו מילוש בוישיץ' בינתיים, עם שער אחד. לנגליב. שהוא כדור אצלו. לנגליב עם התנועה, בוישיץ' עם הזריקה, קוסנוביץ' עם העצירה, ריבאונד, אל הרשת, לא, שריקה למכת שבע. האם גם יהיה כאן שתי דקות? לא. אנחנו מקבלים מילוך חוזר לעניין הזה.
הריפליי, יופי של שריקה של השופטים. גם יוסי אפו יודע את זה. הנה בוישיץ' מול מילן קוסנוביץ'. ראינו כבר פנדל אחד שלח החוצה היום אל הרשת. 7-2. אלא זה היה כדור כמו ברובי אוויר בטווח 10 מטר, יריעה זה היה. יש לחבר'ה לניסיון הפגזים, כן? את ברק פריד כבר ראינו, וגם בוישיץ', חבר'ה יודעים לזרוק. שוב נזכיר, חן פומרנץ אומר דוודא, שניים האלה בחוץ, פציעה בגלל הנבחרת, אגב, המשחקים שלה בגרמניה. אתה מדבר על זה? הנבחרת, תן לי עוד 5 דקות לתת קרדיט למשחק הזה, ואז תוכל לדבר על הנבחרת. העוד הצירה של ירין רוברק, הנה באה מתפרצת, שלומי צייטלר, עד הסוף, מולקו, סאנוביץ' על הרשת. 8-2, הגיע הזמן פסק זמן, מטיץ'. עוד לא, באמת, אתה רציני? הנה הוא מתקדם, לאט לאט לאזור ה... הנה הוא שם את הפתק פסק זמן. מכבי תל אביב. 8-2, אחרי רבע שעה של משחק. זה חתיכת תוצאה. תכף נוכל לשמוע את נלה מטיץ'. ננסה לאתר גם את רענן סובל ביציע ולראות את הפנים שלו. אני בטוח שהוא לא מאושר. הנה נלה. Hey, guys. First, we play defense 1 minute and we lose that ball in attack after 10 seconds. I must take responsibility for every shoot. We don't play bad, only miss. Don't keep it, don't save. You miss, make mistake and go in faster break. And you play bad, good defense. 1 minute and after, passive and goal. Hey, wake up. Don't give him easy goal. Passing in attack, good position and serious shoot. Everything is open. We have time. We have everything. Hey, in defense, 6-0 close. We must shoot left wing and run in faster break. Running, guys. Self-confidence. Running, hey. Full attack, bro. Prepare faster pass and turn pass and shoot. Hey, 10 small. Beam, Kura, Tim, Dan, that's leave it more, Kashar. Okay? If you run with him, he cross you straight. Yala. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין של המשחק. הנה כל מה שאתם צריכים לעשות על המסך, יש גם פרסים. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. טומי הילפיגר, קולקציית הקיץ 2016, עכשיו בחנויות המובחרות. שחקן נשמה, מחתימים 5 שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. ממשיכים עם 8-2, יכולנו לשמוע פסק הזמן של נלה מטיץ' מנסה לכוון קצת את השחקנים שלו, את התרגיל, את מי שומרים. בינתיים, על המגרש. אתה יודע, אם קודם המשחק היה תלוי במכבי תל אביב בפתיחה, עם יתרון של 6 שערים, ואנחנו דקה 15, זה כבר תלוי, הפך מה שנקרא את המומנטום, וזה תלוי... יוסי אפו מחתים, מה זה ההחטאות האלה של מכבי תל אביב? זה כישוף, המשחק עכשיו תלוי בנס ציונה. אני לא ראיתי מכבי תל אביב מחתיה ככה... אולי אף פעם, מה זה? ברק פריד, גם הוא לא כובש, אז זה כישוף עובד לשני הצדדים? כנראה, לא יודע, מה קורה פה? אולי שאני הגעתי? אה, תגידי לי מה קורה לא, פה. לא, אבל אתה נמצא תמיד. לא, אבל לא פה. זה נכון. העיר הזו, אמרתי לך, זה הכפריות פה, זה בעיה. תהנה מהכפריות הזאת, תנשום אוויר, צא פה קצת, יש פה שדה קטן, תנשום אוויר, תהנה. אין את זה בכל מקום. לא יודע, אתה ליד המחטה שם יותר מדי עליות וירידות עולה בגבעתיים. לא, לא, אני לא בגבעתיים, אני לא הרבה שנים לא בגבעתיים. אז איפה? בגבעתיים מבחינתי זה כפר כמו נס ציונה. הנה שוב נס ציונה, לנגלי, פריד, זורק, נעצר אצל קוסנוביץ' ישר לגוף שלו. ממש דיברנו על חוסר הדיוק, פה לא היה גם לעוצמה וגם לדיוק. זה ממש לגוף שלו, כן, זה קל מאוד עבור קוסנוביץ'. בוסקוביץ' עם המסירה, סטרידום, בא ולדי קופמן, גאות קורה! וואו, אולי קטינו את השערים כאן? אולי. אני אגיד לך מה קורה, הם לא רואים. זה מדהים. הם לא רואים את העמוד התומך של הרשת, והאבן, ויש להם מאחור הרשת, זה פשוט בלבל להם את הכיוון. כמה קורות כבר? מדהים. זה הייתה קורה שישית. מילוש בוישיץ', 8-2, נס ציונה היה, אין שום בעיה בתוצאה. פריד, לנגלי, מחפש פרצה, בוישיץ', פס מדהים, וצייטלר. קורה. שתי קורות, לא אחת, היו כאן שתי קורות. תשמע, בסטנגה אנחנו כבר בתוצאה מטורפת. כן. יאללה.
הנה בא דן נתן, גם הוא לא כובש. עכשיו בא הכדור ברשת של עידו טורל. יותר מדי שוערים מובקעים כאן מהזדמנות שנייה, הגנות, להתעורר. דן נתן, פעם ראשונה עוד קורה אגב, כן? שוער רוצה, לא, אבל זה הוא עצר. זה נכון. אבל הזדמנות שנייה זה באמת לוקסוס גדול מדי. מצד שני, מכבי עם שער שלישי ב-18 דקות, זה הרבה הרבה זמן לא ראיתי. 8-3. בנס ציונה. כדור אל הרשת, עמית כהן, יופי של גול. עמית כהן שם כל הזמן מתלונן על הפינה. שדה נתן, עושה לו שם, אתה יודע. כן. עוד רגע. חבר'ה, זאת עבירה עם צבע כהה. תן לי קצת תוצאות, יש לך משהו? כן, איך אני אתן לך גם תוצאות, אני מנסה לאט לאט. שוב בוסקוביץ', הנה הפס, ואני קופמן, נעצר, יש עכשיו דן נתן. עוד ריבאון, כן? יא, יא. היינו עוד ריבאונד. אנחנו רוצים לראות עכשיו את נס ציונה 9-4, חמישה שערים הבדל. אתה יודע, נס ציונה פה היה הזדמנות באמת לתת למכבי נוקאוט ברבע הראשון של המשחק עם דו ספרתי יתרון, הם פשוט זרקו את זה. כדור של בוישיץ'. מה עושה בוישיץ'? הנה הפס ברק פריד, ושוב היה שם הייתה נתן שנתן עבירה, יד למעלה לפסילי, ברק פריד לא זורק, שקל עבירה. בוא נעדכן אותך שהפועל אשדוד מובילה בחוץ 6-4 על רמת השרון. כדור הזה לא מגיע אל היד. מספיק עם זה, ברק. שתי דקות. עידו טורל שתי דקות. שתי דקות בא, אבל מספיק עם המשחקים האלה. על הדחיפה מאחור, בוא נראה שוב. הרגע שהכדור יוצא לו מהיד הוא 75% איבוד. אתה יודע, זה דברים כאלה מצליחים, אתה יודע, אחד משבע. מספיק, פעם אחת עשית, הלך, טוב. הלאה. בואו נראה שוב את נס ציונה, מכבי ראשון עם 10-7 על הפועל פתח תקווה, הרצליה 7-4 על הפועל רמת גן. מה הבעיות שם ביציעים, חבר'ה? יש קצת בעיה שם ביציעים, חבר'ה מתעצבנים, אבל אני רואה שמנסים לעשות סדר, ובדרך עוד גול, עוד גול של שלומי צייטלר. כן, יכולנו לראות את המעבר הזה מהיציע. קצת התחממו שם. אמרת לי, אוויר טוב, כפרי פה, לא מתרגזים. תראה, לפעמים אדם עולה למוח. 10-4. תוצאה נוספת, הפועל ראשון לציון ב-10-7 על מוצקין. נמשיך להתקן. בוסקוביץ' למכבי תל אביב, מנסה לברוח. אנחנו בעשר הדקות האחרונות של המחצית. נובק בוסקוביץ' פתאום בורח הכדור למכבי תל אביב. עוד איבוד שלה, רוטברג נותן את זה צייטלר, איזה יופי כדור ענק של בוישיץ'. שער שלישי מתפרצת, ה-11 של נס ציונה. יפה. רון קופמן, 11-4. בואי, הנסירה המדהימה של... נשמע, מדהים. בוא נשמע טל היינריך כמה מילים על הכובש המצטיין בינתיים, שלומי צייטלר. אז אקרמן, השמועה אומרת שאם שלומי מגיע היום, כמה יש לו כבר? לשישה שערים? יש לו ארבעה. אוקיי, אז יש לו עוד שניים, ואז הוא ייכנס לרשימת 10 הכובשים הגדולים של מועדון נסים, למועדון הכדוריד. סחתן. בכל הזמנים כאמור. סחתן. קודם כל יפה שסופרים שם, זה כבר מראה על רצינות. ואנחנו נמשיך לעקוב אחרי שלומי צייטלר. מה, יתרון 7 זה יתרון C שלהם. וזהו, מבוא ל-8 מה שנקרא. כן, וזה מבוא ל-7 כדורים, 7 עיבודים. תשמע, מכבי לא הגיע למשחק. כנראה בירידה ל-4-3-1, הם החליטו לוותר על זה. ובוישיץ', לאנגליב.
כדור הזה עכשיו לנובק בוזקוביץ', הנה יוסי אפו, שלושה על שניים, אפו עד הסוף, שם את זה בפנים. יפה. פס ראשון למכבי שמתבטא בגול. מספיק עם הכדורים האלה, הטיפשיים, העיבודים הטיפשיים האלה. כדור לברק לרצפה. הוא לא מתאמן תמנותית, לקח לו זמן להגיע לשם. אתם ביתרון מספרי, אולי תעשו משהו? אפשר? קצת לרוץ? המלץ? הנה ברק פריד, וואה, זו דחיפה, הוא חטף שם, עוד מסירה, צייטלר לא מצליח לזרוק. ופריד, הנה בא עכשיו הכדור ברשת, שלומי צייטלר. אתה שם לב כמה מכבי, כמה מכבי על אותו צד, כל הזמן בונה על הפרייריות של ההגנה. לא מאפשרת להם בכלל להכניס את קוסנוביץ' למשחק. משחקים את זה יפה, מה שנקרא. אתה רואה שאסף לוי וג'מאטו התכוננו יפה. הבינו בדיוק מי עומד מולם. אבל מה עם מכבי תל אביב? אתה יודע, נכון שהמשחק הוא קצת פחות חשוב לה. לאט לאט. אבל... לאט לאט. אני בטוח שאף אחד פה לא, אתה יודע, לא מרגיע ולא מוריד. בכוונה חס וחלילה. אבל ברמה המנטלית אין ספק שהדברים האלה משפיעים. לאט לאט. 12-5 לנס ציונה. תוצאה גבוהה מהרגיל. אלון קשרי גם כן נכנס לשחק את נס ציונה. יצא קשרי, ברק פריד, הנה ועכשיו בוישיץ'. מחפש מסירה ויש ריקה. סוף סוף ראינו כדור שהולך למילוסוויץ'. הוא עושה עבודה, תשמע, הוא עושה שם עבודה. הוא מפותח להם את כל האזורים, הוא מפותח להם, הוא עובד חזק ברגליים מאוד חזקות, יד לפסיבי, קשה גם להזיז אותו. והנה נעצר, עכשיו קשרי מחתי כדורך שני הלך החוצה, את הראשון הוא הצליח לעצור. יפה. אבל האם הקבוצה במכבי תל אביב תצליח עכשיו לתרגם את זה לשער בצד השני כשאנחנו רואים את הסך לבין? מה עם בלאדי וזה? שום דבר, נכון? אין תוצרת בינתיים. הוא זרק בכלל? הוא זרק פעמיים ראיתי. אני חושב שבלאדי זרק פעם אחת, הוא גם כבש. כן? נובק בוסקוביץ'. טוב הגנה. הגנה עושה עבודה יפה. טוב הגנה. למה רק דרך האמצע, רבותיי? למה רק דרך האמצע? למה לא מפעילים את דן נתן בפינה? קבוצה יפה. ולמה נובק לא עושה את העבודת רגליים שלו מול ברק, שהוא הרבה יותר כבד ממנו, בשביל לבודד את הפינה? סטרידום, הנה בא נובק בוסקוביץ' מנסה לברוח וזורק פנימה, נובק. כן, אבל גם אם זה נכנס, תקשיב, זה נגד המגמה. זה נגד המגמה. נגד המגמה. שעה יפה אבל של נובק בוסקוביץ'. אני רק מזכיר לחבר'ה מנס ציונה, אף אחד יפה מוגע צעי שתי דקות, מבינים שהם גם רופים את הספירה של הצהובים. אפשר קצת בהגנה, אפס, אתה יודע, חוץ מאשר להרים ידיים, איכשהו קצת לדחוף, זה מותר, אתה יודע, בכדוריד. אתה יש לך ראש מתמטי, אתה זוכר הכל, יפה. שני צהובים בסך הכל עד עכשיו, בנס ציונה. איזה זיכרון צילומי. כן? אתה עוד שואל, כן, אתה אומר לי. שאני כבר מסויד לגמרי על דיול הסקלרוזה. תשמע, כל הכדורים שקיבלת בראש כשהיית שוער, אני יודע. זה לא נזה. מה זה הדברים האלה? מה, הם רוצים להכניס אותנו למשחק? כן. רוצים שיהיה לנו מתח אחר. מה זה השטויות האלה, תגיד לי? עוד כדור שהולך החוצה. למה הוא לא לוקח טיימאוט אסף? תגיד לי, שרואה שהחבר שלו מתחת לקרוב. יתרון כזה הוא לא ייקח. אלא אם כן זה ירד בעוד שני שנים. מה זה משנה? בחייך, מה זה היתרון? תראה את הסכין. כדור טוב. סטרידום, פנימה. ורנר סטרידום כובש עוד גול שני שלו. שווה, דיברת על הפינות, רצית, קיבלת. מהפינה שם הייתי עושה חגיגה איך של זזים, כי הייתי שכח שכל הזמן ברק בא לעזור. אתה מבין? אז זה, והוא לא בא, תשמע, הוא בחור גדול וחזק מאוד, הוא לא הכי מהיר. עמית כהן, יופי של כדור לקשרי, הוא בורח לו מהידיים, עוד איבוד כדור. נס ציונה מאבדת, ומכבי תל אביב רוצה לחזור בצד השני. הנה ולדי קופמן המסירה, טוב מאוד לעידו טורל, לא מצליח לקחת את הזריקה. אנחנו בחמישה שערים הבדל. איך אומרים בלד על הנאידית בנס ציונית? דבר לי את זה. אוקיי.
ונובק. יש ריקה לעבירה. נובק שם נתקע, רצה קצת יותר מזה. עוד מילה לשופטים, כל בסדר. נגמר בחיוך. שוב נובק. טורל. סטרידום. צריך עזרה מקבל. סגירה טובה שם של קשריג שהגיעה. הנה מכבי תל אביב קצת מתקשה כאן, יד לפסיבי למעלה, הזריקה הזאת נגמרת ברשת! ולדי קופמן, שער שני, 12-8, מי זוכר שהיה כאן הפרש של 7 שערים, פסק זמן, נס ציונה, עכשיו אסף לוי לא לוקח. לא שהשבעה שערים, היה מגבול לשמונה כבר, כדור ביד של נס ציונה. אכן, ולדי קופמן, יופי של גול. וכאן רובק בוסקוביץ' לומד להכיר את הקיר. בוא נשמע את לוי. אנחנו מתחילים מהר מדי בהתקפה, אוקיי? סבלנות, לאט לאט, רגוע. אני רוצה עכשיו הרבה את הסטארטים, אוקיי? היי, לשחק את השמונה, לעשות קצת זה. אמיר, אתה חוזר עכשיו, עמית, אתה חוזר לפינה. אני עושה קצת איקסים אחריי גם. בסדר, המספרי שתיים מושכים הרבה חזק עם השוטרים שלנו. ברק, אתה גם כן חוזר. קדימה, יאללה, חבר'ה, בואו ניתן מומנטום לחזר. עדכונים, דקה 21, רמת השרון. תכף ניתן לכם עדכונים על התוצאות, אבל שימו לב להחטאות של מכבי תל אביב. הנה בא הכדור הזה. עכשיו, הקורה מתעוררת. זה לא נגמר פה. תראה את המקבץ הזה, קופמן, תסתכל. הייתי פה. יאללה. נעת כדור יפה, רק הכדור לא נכנס. יש גם את זה שירין רוטברג לוקח. עדכונים, רמת השרון אשדוד 8-8 דקה 21, מוצקין הפועל ראשון 14-10 לקבוצה מראשון לציון דקה 24, ודקה 23 בני הרצליה לפועל רמת גן 12-5. מה קורה לאורדונים? תשמע, הבלטה של ברק ועכשיו עמית כהן, כל מה שהקשרייה, אתה יודע, באיזשהו מקום לא מספקת תוצרת. והבינו גם במכבי, אתה הבין, שהכל הולך על הימין, על העבודה בימין. עוד איבוד כדור של נס ציונה, הנה הזדמנות של מכבי תל אביב לעשות את זה, רק שלושה שערים הבדל. מה, אם מכבי לוחצת קצת, היא עושה את זה אחד, יש ים זמן. עוד תוצאה, מכבי ראשון 13, פתח תקווה 11. איך פתח תקווה פתאום זה? עשו שחיים, הזיזו דברים. מה הזיזו? בקירות הזיזו. נכון. לא רוצים לרדת ליגה, חבר'ה, תשמע. בוסקוביץ', עצירה טובה של ירין רוטברג. עת עת, כדור של בוישיץ', מובה כבר בטיסה קדימה למתפרצת, אבל הייתה שריקה. העבירה, נכון, אך גם חטף איזושהי מכה בפנים. רמת השרון מצליחה להפוך, 10-8 היא מובילה על אשדוד. מכבי מהלך 3-0, ב-12-5 היה יתרון צי ל... נס ציונה, ירדה לארבעה. כדור של נס ציונה, אנחנו עם דקה וחצי לסוף המחצית הראשונה. ברק פריד, לנגליב, בוישיץ', שוב לנגליב, מילוסביץ', בוישיץ', לנגליב, האם ייתן לפינה? לא, נותן לברק פריד ומגלגל את זה לרשת. ברק פריד, שער שלישי. וסוף סוף נס ציונה כובשת. 13-8. חוסנוביץ' לא מאמין איך הוא חטף את זה. ארנס טרידום, בוסקוביץ', כדור טוב, יוסי אפו, כובש. שעה שני לאפו. תגובה מהירה של מכבי תל השער הזה, החור באמצע, איזה תנועה יפה של יוסי אפו, הצליח לברוח למילוסביץ'. יש לו את זה. לא, ההגנה של ציונה כבר 5-6 דקות בעמוד. לא, חזר חיילת מה. איפים גם, תשמע. מה הם? איפים.
מה יפים? התעוררו. חבר'ה יפים. מה יפים? בקושי מחצית שיחקו. בוישיץ', ברק פריד, פסטופ, ועמית כהן, כובש. שער מתחכם, שער טוב, 14-9, שוב 5. ולדי קופמן, סטרידום. לא מצליח למסור, הנה טורל. שריקה. יהיה עוד זריקה, אבל למכבי תל אביב. הבאזר למחצית נשמע. נובק גבוה. נובק בוסקוביץ' גבוה. עם יד. כבר ראינו שערים מכאן? לא ככה, לא ככה. היום זה היום. 14-9, ככה מחצית מסתיימת.